דבר. 2, 3, איך שזה מקליט? מה? אדום. אתה מדבר בזה? טוב, נר חמישי של חנוכה. שמע, אנחנו בליקוטי הלכות על המעשה מבן מלך ובן שפחה שנתחלפו. די אנחנו שם? כן. בשבועיים האחרונים אנחנו התעכבנו על הרעיון של פגם המשפט, שזו הייתה הנפילה היותר גדולה של הבן מלך האמיתי, מה שגרם לו ליפול אל השתייה ולבית זונות היה פגם המשפט, שזה לא מגיע לי וזה בחינם קורה לי. ומשם הוא הגיע לכל הרעות שהוא הגיע, כמו שאמרנו שרבנו אומר בפירוש בתורה את עניינה שפגם המשפט הוא מגביר, מפיל את האדם לאהבות נפולות ובפרט לתאווה הידועה. אז ההתגברות של האש של התאווה הידועה באה מפגם המשפט. פגם המשפט, אז הערכנו בשיעורים האחרונים להסביר שצריכים להבין, כדי לא לפגום במשפט, צריכים להבין את ההנהגה של השם יתברך, שגם כשהוא מתנהג במשפט זה רק כלפי חוץ, אבל כלפי פנים יש הנהגה אחרת, והיא הנהגה שהרמח"ל קורא לה הנהגת הייחוד, שהיא הנהגה שדואגת לתקן את כל הבריאה תמיד. וכמו שרבי נתן כל הזמן אומר, אתה מרום לעולם השם. רש"י מפרש, ידך לעליונה תמיד. בסופו של דבר השם יתברך ינצח. השם יתברך ודאי, אם רבנו אומר, אז ודאי שהשם יתברך יכול לומר ניצחתי ואנצח. גמרתי ואגמור. אז ודאי שאם הוא החליט שהוא ינצח ושלא יידח ממנו נידח והוא יתקן את כולם, אז ודאי שיהיה ככה. עכשיו, למדנו כמה קטעים מהליקוטי ההלכות הזה, ועכשיו הוא מתרכז בחנוכה, אף על פי שזה נוגע לסוגיה יותר גדולה, מה שהוא נכנס פה לחנוכה, לסוגיה של שם הוויה שהוא שם העצם לעומת שם כינוי. קיצור נראה מה נספיק, אבל זו סוגיה נפלאה ונוראה מאוד מאוד. אתם יודעים מה, רק בשביל להבין כמה היא נפלאה ונוראה, נתחיל מהסוף. בסוף, בנקודותיים, איזה 10 שורות מלמטה, אחרי ואבן, אין לאל מעניין עבד ובן ואבן, ואתה, אם תחזור ותעיין בדרוש הזה, מראשו לסופו. הדרוש הזה, הכוונה ההלכה הזאת של רבי נתן. אז תבין ותשכיל היטב איך כל העניינים המבוארים כאן מקושרים ומחוברים היטב זה בזה. כן, כמו שרבי נתן בדרך כלל מדבר על התורות של רבנו, פה הוא מדבר על התורה של עצמו ממש. זה מאור אופירר תמיד אומר שרבי נתן הוא נסתר מאוד מאוד. כי אצל רבנו יודעים שצריך לחפור מאוד מאוד מי שיודע. אז הוא יודע שצריך לחפור מאוד מאוד בשביל להבין את המכוון ובשביל להבין את הכישורים שיש בדברים מרישא לספא, מספא לרישא, אבל לא יודעים שגם רבי נתן הוא כזה. רבי נתן מעלים את עצמו מאוד מאוד. אז פה זה אחד המקומות הנדירים שרבי נתן קצת מגלה טפח על עצמו, שהוא אומר כן, זה לא כמו שזה נראה, שזה דיבורי התחזקות, שאתה יכול לקרוא אותם פעם אחת ולהבין את ההתחזקות ולהמשיך. יש פה עומק בתוך עומק, בתוך עומק, בתוך עומק. נכון, נכון, נכון. אבל אם תעיין היטב, תבין כישורם וחיבורם היטב, איך כל העניינים נעוצים ומקושרים זה בזה, בקשר נפלא. ומזה, כן, מהגדולה של מה שאני, רבי נתן כותב לך, מזה תוכל להבין ולהשכיל קצת. גדולת רבנו הקדוש והנורא. וגדולת המעשיות שלו שסיפר. כי השם יתברך יודע שאני בעצמי, שבכל מה שכתבתי, וכל מה שנשאר עדיין במוחי, שאי אפשר לבאר בכתב. על כל זה עדיין לא נגעתי אפילו חלק מ1,000 ורבבה
מטיפה מן הים, מאפס קצה, מסוד אחד מהסודות הנוראות הרמוזים במעשה הנוראה הנ"ל. עטה אוזניך ושמע, פקח עיניך וראה גדולת השם יתברך, וגדולת תורתו הקדושה, וגדולת הצדיקים האמיתיים. מה ילוד אישה יכול לזכות בזה העולם אם ירצה? השם יתברך יאיר עינינו במאור תורתו, ויגלה האמת בעולם במהרה בימינו אמן. אז זה התחלנו מהסוף, כדי להבין מה אנחנו קוראים עכשיו מההתחלה. שנתייחס ביחס הנכון למה שאנחנו קוראים. זה בחינת נר חנוכה. איזה הלכה זה? זה הלכות ברכות השחר ג'. הלכה מאוד ארוכה, שכמו שאתה רואה, כמה שניסיתי עכשיו לקצר, לא עלה בידי. אז מה שנספיק, נספיק, ומה שלא נספיק, השבוע הבא. וזה בחינת... אנחנו יודעים את הסוף. זה בחינת... כמו שרבנו התחיל את המעשה מעבדת בת מלך. הפך מכל מספרי הסיפורים. אני קודם כל אגלה לך את הסוף, אתן לך ספוילר, יהרוס לך את כל הסיפור. בסוף הוא יוציא אותה, בסוף אל תדאג, בסוף יהיה אפי אנד. עכשיו בוא נספר לך רק את כל האקשן שיהיה עד הסוף. אבל אתה כבר יודע את הסוף, אתה רגוע. אתה רואה אותו ישן 70 שנה, בסדר. אתה רואה אותו בבית זונות, בסדר, אתה יודע את הסוף. יש סוף טוב. יפה. אז זה בחינת נר חנוכה. כי נר חנוכה הוא להדליק ולהאיר אור האמת בעולם. שיזכו הכל, לידע היכן האמת. בחינת שלח אורך, האור של נרות חנוכה. ועמיתך, האור מגלה את האמת. כמו שאמרו רבותינו, כמו שאמר רבנו, רבותינו, בתורה ימי חנוכה הם ימי הודעה. היינו, שעל ידי מצוות נר חנוכה ממשיכים מהארת האמת בעולם, שנזכה לידע ולהכיר ולהבחין בין בחינת בן המלך ובין בחינת בן השפחה. שזה עיקר בירור שירדנו לזה העולם, כמו שרבי נתן משתמש בלשון הזאת כמה פעמים בהלכה הזאת. כל ביאתנו לעולם זה בשביל לברר את האמת הזאת. מי אנחנו? מה הזהות שלנו? כמו שגם במעשה הזה, שזה נורא נוראות, שרק בסוף המעשה, אחרי שהוא עבר את שתי המבחנים הגדולים של הכיסא ושל הגן, רק אז הוא אומר, עכשיו אני יודע שאני הבן מלך באמת ואתה בן השפחה באמת. ובזה מסתיים הסיפור. כאילו, התכלס של כל הסיפור הזה, זה הבירור הזה. שזה יתברר בשלמות. עכשיו אני יודע, אני, כמו שרבנו אומר, אני זה רק הנשמה הקדושה. אנחנו לא יכולים לתפוס את מה שרבנו, אנחנו לא מבינים מה רבנו אומר פה. אז זאת אומרת, אני זה הנשמה הקדושה. אז מי זה רוצה את כל הרצונות האחרים? אם אני הנשמה הקדושה, הייתי אמור לרצות רק תורה, תפילה, קדושה, התבודדות. מאיפה מגיע כל השאר? ועוד, כמו שאנחנו נראה פה, שזה עצם החילוף בעצם, שלי נראה איפה אני מרגיש בבית, לא ברצונות של הנשמה. ברצונות של הנשמה אני מרגיש במאמץ עילאי, מתאמץ כולי ואולי, להסתדר שם, לא לברוח. אבל בעניינים של הבן שפחה, הכל בסדר. מדרש הביתי. כן. אבל הבא אתה תראה שזה אמר, זה נפש לא, כי זה נפש באמת, וכך הוא פתר את זה. אוקיי, אבל לברר את הבירור בדעת שלך, שתדע מי אתה. כשאתה אומר אני, מי זה אני? ממילא אתה צריך להתבונן ולהבין שיש פה עוד מישהו בתוכך, שזה לא אתה. אף על פי שבגלל החילוף, הוא נדמה לאתה הרבה הרבה יותר ממה שאתה באמת אתה. האני שלך שנדבר זה רק הנשמה. האני שלך שחושב זה רק הנשמה. אבל החילוף הזה גרם שכאילו... כמו שהרבן אומר תורה א', שיש שתי מלכויות, מלכות של עשיו ומלכות של קדושה. כן, אבל לא היה ייתכן בעולם שיהיה מקום בכלל לבחור ביניהם, אם לא החילוף הזה.
אם לא שאתה היית מרגיש במלוא, ברמח ושסה בין שפחה, ושרבנו ושכל הצדיקים והתורה הקדושה ומשה רבנו מתחננים לשכנע אותך, לא, נשמה, אתה לא. אתה בן מלך, אתה חלק אלוה ממעל, אתה חלק מהשם הוויה, אתה חלק מהאינסוף. משהו... אז זה הבירור שאנחנו צריכים לזכות בזה העולם, וזה אור האמת שצריך להתגלות בעולם, וכל כוונת נר חנוכה זה להדליק את אור האמת הזה בעולם, שיתברר לנו מה בין המלך ומה בין השפחה, כן? בין המלך בכל הבחינות, כמו שאנחנו נראה כאן. עדיף שנקרא ונראה, כי יש פה הרבה בחינות בבירור הזה של מה שצריך להתברר אצלנו בין מלך ובין שפחה. אז קודם כל, הבסיס, המחנה המשותף לכולם, זה איפה החשיבות שלי. את מה אני מחשיב. איזה דברים אני מחשיב בעצמי, איזה צדיקים אני מחשיב, או איזה לא צדיקים אני מחשיב, איזה מידות אני מחשיב, איזה מעלות אני מחשיב. מה חשוב בעיניי? ומה תפל ממילא? כי זה החילוף. כי מה שחשוב בעיניך באמת באמת רוב הפעמים הוא התפל. ומה שתפל בעיניך רוב הפעמים הוא החשוב. מה זאת אומרת? שמעתי בדיחה נחמדה מיום טוב, שאיזה אחד כזה, חנפן כזה, רצה להראות את עצמו, הלך לרבא, אמר לו, תקשיב הרבא, אני לא יודע מה לעשות, אני כל הזמן חושב תורה, וכשאני נכנס לשירותים, אני לא יודע מה לחשוב שם, תגיד לי מה אני אחשוב בשירותים? אז הרבא אמר לו, מה שאתה חושב בקריאת שמע, בדיוק את זה אתה יכול לחשוב גם בשירותים. וואי, איזה חריף. אחרי זה הוא עבר לחסידות. זה בחינה של מה שרבנו עשה לרב שמואל אייזיק, לא לרב שמואל אייזיק, רבי יהודה מדשוב, לדעת בארץ דרכך. מה, כאילו, על מה אתה בא בכלל? יורנו רבנו דרך בעבודת השם. הלו. כן, אתה לא יודע אפילו איפה אתה מונח בכלל, אתה מבקש ממני דרך בעבודת השם. אם לא, הוא אמר דבר כזה, אם אני הייתי... ההפך, אתה... שתבין, האנשים האלה, רבי יהודה מדשוב, רב שמואל אייזיק, רב אהרון מברסלב, זה אנשים שלא לחינם שאלו את רבנו, אני אומר שאלו בלשון רבים, כי זה ודאי, אם היה את הכוח הזה לרב אהרון מברסלב, ודאי שהיה להם גם כן את אותו כוח, בוודאי. אז אם רב אהרון מברסלב שואל את רבנו, מתחנן אליו, שייתן לו רשות לבוא אליו בערב ראש השנה בשמות, רבנו לא מרשה לו, כי אצלי באים רק בסוסים ועגלות, אז תבין מי זה האנשים האלה. ולאנשים האלו הוא אומר לדעת בארץ דרכך. שמואל אייזיק הוא העיד שברק בגלימתו מכתירים מי הצאר ברוסיה. אוקיי, אני אומר שתבין איזה אנשים גדולים הם. ברור. אנשים קדושים, מה זה קדושים? בעלי רוח הקודש, בעלי מופתים, בעלי דברים. כל אחד מהם, אילולי רבנו, היה צריך להיות לפחות מפורסם כמו החוזה מלובלין. כל אחד מהם. איך? היה כבר אדמו"ר כזה. מי? רבי יהודה. הוא היה רבה, הוא לא היה כזה מפורסם, אבל הוא היה רבה. כן, הוא ורב שמואל אייזיק היו שתי צדיקים גדולים מאוד מאוד. ואיזה דברים. פילי פלאים. לא לחינם רבי נתן הרגיש זנב בין האריות. לא לחינם, באמת לא לחינם. זה היו אנשים, כן? רבנו הוריש את הכוח של הפדיונות לרבי יודל, ואת הכוח של התיקוני נשמות לשמואלי, מה זה הדברים האלה? הוא יצחק בן דור אומר, התיקון נשמות זה גם רבי נתן. הוא עושה בוודאי. גם רבי נתן עושה את התיקון נשמות. זה נשמור את החיים. כן, יפה. אז זה עיקר הבירור שאנחנו צריכים לזכות בזה העולם, שזה מה שמאיר לנו אור חנוכה. ההבנה וההבחנה הזאת, ממילא כשאנחנו נבין את זה, על ידי זה ממילא אנחנו נברר נשמותינו מבחינת השקר של היכלי התמורות. כן, כל החילופים, כמו שהוא יסביר אחר כך, החילופים, שום חילוף הוא לא במהות. החילופים הם רק בשמות. ממילא אם החילופים הם רק בשמות, אז כל הבירור הוא רק בדעת.
דהיינו, מה שהמיילדת שמה את הבן מלך ואצל הבן שפחה ולהפך, היא לא החליפה את גוף הוולדות. אי אפשר להחליף את גוף הוולדות. אתה לא יכול להחליף את הבן מלך האמיתי שיהיה משהו אחר. הבן מלך האמיתי, גם אם תשים אותו בבית השפחה, הוא תמיד יהיה בן המלך האמיתי. ולהפך, גם כשהבן שפחה הוא מלך, הוא באמת בן השפחה. כל החילוף פה זה בשמות, שלזה קוראים ככה ולזה קוראים ככה. לזה קוראים הצדיק הגדול, המפורסם, הרשב"ג וכו', ולזה לא קוראים כלום. אבל זה רק בשם. כי באמת הוא לא שווה כלום, והוא הצדיק היסוד עולם. אבל בשמות יש חילופים. ממילא אם החילופים הם רק בשמות, הבירור זה רק בהבנה. השם הזה לא נכון. זה מה שבסוף הוא בירר בכיסא, הוא בסך הכל הוא שם את הדברים במקום. זה המקום הנכון, וזה המקום הנכון, כן? המקום הנכון של הבן שפחה זה פה, המקום הנכון של הבן מלך זה פה. הדברים צריכים להיות במקום הנכון שלהם. כן, אבל פשוט החליפה באמת. אבל מה היא החליפה? היא יכולה להחליף את הבן מלך שלא יהיה בן מלך. הוציאה אותו, הכניסה לגוף לא, שלו. לקחת אותו לא כזה. זהו, אז מה היא החליפה? את השם שלו. שעכשיו במקום שיקראו אותו בן המלך, קוראים אותו בן השפחה, אבל זה רק את השם שלו היא יכולה להחליף. היא לא יכולה להחליף יותר מזה. יפה. רואים את זה גם בסיפור עצמו, שהוא התנהג מתכסיסי... הוא היה נמשך לנימוסי המלכות, אמרנו את זה, כן? אז ממילא כל הבירור של הנשמה, זה לא שהנשמה נמצאת באיזה שדה קוצים וצריך להוציא אותה מהשדה קוצים, זה הכל פה בקופסה, פה, במוח שלנו. לא, זה איך שהעולם שאני- תופס אותך. איך אני תופס את עצמי? לא, הוא לא היה לו ברירה, הוא הרגיש שהוא... איך, מה זה משנה? בגלל כל מה שעשו לי, כל החילופים האלו, אני באתי לכנות את עצמי בן השפחה, אני באתי לזהות את עצמי כבן השפחה, אוקיי? זה החילוף. כי העולם קרא לו בן אדם. עכשיו, כשאני צריך להתברר, זה לא שאני מבן שפחה צריך לעשות איזה פשט ולהפוך לבן מלך. אני לא צריך להפוך לבן מלך. בן מלך. אני צריך להבין רק שאני בן מלך. אתה מבין את ההבדל? להבין, לקבל. אני חושב שאני בן שפחה שצריך להפוך לבן מלך. נגזר עליי להפוך בן שפחה, יהפוך כושי אורו, נמך ברבורותיו, עליי נגזר כזאת נגזרה, לעשות דבר כזה. ככה בן שפחה, להפוך אותו לבן מלך בעל כוחו. אבל רבנו אומר לך, זה לא... העיקר פה זה הבירור. זה לא... אתה לא צריך לעשות מבן שפחה בן מלך. אתה צריך רק להבין שאתה לא בן שפחה. אתה בן מלך. הכל בדעת. הכל בדעת. כולו במחשבה יתבררו. לא, אבל הוא שמחזיק את עצמו בן מלך ובן שפחה, גם הוא צריך להבין את זה בדעת. ודאי. אבל הוא כיף לו להחזיק את עצמו בתור בן של מלך. איך? הוא לא ימכור את התפקיד קודם כל אתה שלו. צריך לדעת שהבן שפחה הוא תלוי בתיקון של הבן מלך. מה שהוא מחזיק את עצמו מלך זה תלוי אך ורק בזה שהוא מחזיק את עצמו בן שפחה, כמו שאתה רואה את זה לאורך כל הסיפור. שזה יעלה זה כל יהיה. מקום שהבן מלך נופל, שם הבן שפחה מתגדל. הוא נמצא בבית זונות, הוא נמצא עכשיו בשיא גדולתו מלך, שכל מי שרק מצייץ על המעשה של החילוף הוא קג"ב שולח עליו ומעלים אותו. כן, פוטין. כמה שהבן מלך נמצא יותר בשפל המדרגה, ככה הבן שפחה נמצא אז הם תלויים אחד בשני. לאום יאמץ. כשזה קם זה נופל. לא יודע. כן, זה אותו אחד. בטח שזה אותו אחד. אתה בן שפחה, אתה בן מלך, יש לך חילופים אצלך. זה כל העניין. כשזה קם... הוא צודק שזה גם קיים בעולם. ודאי, זה ישראל ועשיו, זה יעקב ועשיו, אז זה ישראל והאומות, וזה ישראל והאומות שבתוכי. כמו שרבנו אמר, כל מלחמות האומות שיש בעולם נמצאות קודם כל בכל בית. כל בית. יש אחד שבבית מתלבש להיות איראן. יש אחד בבית מתלבש להיות... אבל כל המלחמות של האומות מתלבשות בכל בית. ואז רבנו אומר שלכן מסוכן מאוד לבן אדם לא להיות בבית, אלא להיות לבד. כי אז כל האומות מתלבשות בו לבד ונלחמות עד שהוא יצא מדעתו. אבל על כל פנים, כמו שאתה אומר, צריך להתבונן לפעמים במלחמות בבית. מי זה איראן פה, מי זה ארצות הברית, מי זה טראמפ, מי זה... התחילו להוציא להורג. זה עובר לי במוח בריאים. זה עובר לי במוח. ראינו שהבן שפחה, אחרי שהבן מלך כאילו הגיע לתיקון שלו, שהוא הבין שהוא בן המלך, הוא כבר נכנע תחתיו. לא, כי שם התחיל כבר התיקון שלו. מה- ביער כבר, כשהוא הגיע לאדם היער, אתה צריך להבין, כבר התחיל התיקון שלו. מרגע...
ממילא זה של שתיהם, אבל התיקון של הבן מלך פה זה התיקון העיקרי, וכשמתחיל התיקון שלו, ממילא לאט לאט הבן שפחה גם מתחיל להכיר את המקום שלו, עד שגם ההשגחה מסובבת שהוא מוכר את עצמו לעבד עולם, כן? וכו' וכו'. אבל כל זה, זה הכל, כפי מה שהוא מתקדם לזהות שלו, ככה הבן שפחה יותר נכנע אליו. תגיד כמה, הבן מלך, למה הוא מעדיף להיות בן שפחה? כי התנאים יותר טובים שם, זה כמו התנאים בהייטק. יש ירד מופרים לו שם התנאים, אחי. אין יותר בן שפחה מאשר הייטק. שיא העבדות. כן, בסדר, אוקיי. אדרבה. בוא, אני אתן לך לבחור שתי דברים, בסדר? תגיד לי מה אתה מעדיף. שבת בסוכה, עם כל החברים הכי טובים, ושבת יום טוב סוכות, כן? ולומדים ליקוטי מוהר"ן ומתחזקים ורוקדים ושמחים, או את אותו שבת סוכות בדובאי, במלון הכי מפואר בעולם, בסוויטה הכי מפוארת בעולם, בפנטהאוז מתחת לים עם כל החיות מסביב והתמנונים שבאים לך לזה. להצטלם עם אוקיי? ועם כל הארוחות גורמה של השפים, עשו לך כשר בד"ץ, הכל. בסדר? ותוסיף לזה גם את כל התאוות של העולם הזה שאתה רוצה, גם כן שם. עם התאוות שאני לא רוצה לפרט. עם סוכה מה אתה מעדיף? איפה אתה מעדיף? נותנים לך לבחור. לא בגלל יראת שמיים. לא בגלל יראת שמיים. אני מעדיף את הראשון, מה שהצעת הראשון, אני מעדיף בחבר'ה. מעדיף להיות עם החבר'ה. למה לא? למה שקרן? למה שקרן? כל יהודי שטעם טעם יהדות, כל יהודי שטעם טעם יהדות יבחר את הראשון. בטח, מה? למה? תגיד לי להיות באיזה חצר באומן בראש השנה, לא משנה, חברים. באחרי צהריים, באיזה חצר בצהריים. לבין אחי, ושם אחי, הגוף שלך שבור ואתה חצי חולה ואין לך כלום אחי. אצל בלרה מתחשמל בראש השנה, מה? זה זרם חטפתי. שאשתי רוצה בית מלון אני בוכה. כל יהודי שהרגיש איזושהי התנוצצות אלוקות, איזושהי שמחה של קדושה רוחנית, שבדרך כלל מרגישים אותה ביום טוב סוכות, ביותר, ובשבת ביותר, ועם חברים ביותר, ועם ליקוטי מוהר"ן ביותר, אז כל התנוצצות אלוקות כזאת, כל בן אדם, גם גוי שהיה מרגיש אותה, היה מואס ומשקץ את כל תאוות העולם הזה. אמת. זהו זה. אז ממילא אני לא יכול לשמוע את אבל לבן שפחה יש פה תנאים יותר טובים. זה לא נכון, זה הכל כלפי חוץ. נכון שהבן שפחה חי בפנטהאוז בדובאי, אבל הוא לא מבין איפה האור האמיתי, הוא לא מבין איפה השמחה האמיתית. זהו, אבל אתה מבין. אני מבין. אז אל תגיד שלבן שפחה יש תנאים יותר טובים. לא, אני אומר שזה הדמיונות של העולם הזה. שיש לו כביכול תנאים. או, בדמיונות. בסדר. באיך שנראה בעולם, באושר שנראה, שנתפס בעולם, בחשיבות המוחלפת של העולם. שהעולם הרי הוא אחרי ההחלפה. ופה החשיבות זה פנטהאוז, דובאי, ונערות, וכו' וכו', כל ההמשך. אוקיי. זה האושר, זה השמחה, זה התכלית. וזה כל מי שלא טעם של אלוקות יגיד שזה ודאי ככה. אבל מי שכן טעם, ימאס בזה ובעוד 1,000 ומיליון כזה, בשביל ניצוץ של התנוצצות אלוקות. זהו. כן, באמת. אבל יש עוד משהו, אני מעגבים על התנאים. וזה ממילא גם אפשר להבין, על פי זה אפשר להבין מרחוק את מה שהגויים ישיגו לעתיד לבוא, מה שדיברנו. שהם ישיגו שבאמת הגדולה הייתה גם בגלות הייתה אצלנו. כי אז הם יבינו, נו אז הייתי בדובאי, אבל הם היו בסוכה, רקדו, שמחו, מה אני היה לי בדובאי? כולי חתיכת עצבות. אז הם יבינו מה הגדולה האמיתית, אבל זה אנחנו, בגלל שאנחנו זוכים לטעום, אנחנו יכולים, שיתנוצץ לנו קצת מרחוק, להבין את זה גם כן היום. גם בתוך הגלות, הגדולה האמיתית היא שלנו, בתוך הבור של 100 איש, עם הקנים והזבל, שמחים שם וכוספים אל הבטלרים. זה. אבל בשביל להבין צריך ללכת לדובאי, להרגיש מה זה דובאי. זה מה שאני אומר לה. היית מספיק. היית מספיק. זה מה שאמרתי לה, אני אומר לערבים. אלעזר, תעשה כאילו לדובאי. הדברים האלה. זהו, עוד לא הגעתי לפאנץ', שאני רק התחלתי. יפה. פאנץ' שמערבים את התנאים לבן של המלך, לכן הוא הולך לתנאים של הבן שפחה. התנאים של הבן מלך, רבנו מסביר לך בכל מקום, גם בחכם והתם, את המהלך של התם, מה העולם שלו בגשמיות, איך הוא נראה כלפי חוץ, וגם אצל הבטלרס, בחתונה שלהם, שהייתה שם שמחה גדולה מאוד מאוד, והיו בוכים ושמחים, כן?
אז בשתי המקומות האלה רבנו מראה לך איפה השמחה נמצאת. היא לא נמצאת בעשירות, היא לא נמצאת בכל מה שהעולם חושב איפה שנמצא. לא, באותו סנדלר שלא יודע לעשות נעליים, הנעל שלו יוצאת משולשת ואין לו זמן לאכול, רק הוא כל הזמן עובד. שם נמצאת השמחה, והאיש הזה יש לו את כל המאכלים ואת כל המלבושים ואת כל המשקאות. איפה תראה לי חי? גם בדוביי, בעיקר בדוביי, הוא עכשיו שבור שחסר לו בשרימפס, חסר לו איזה משהו. או חסר לו בכלל השרימפס. החריב לו את כל החופשה עכשיו. סיפור אמיתי, רגע, תעצור, סיפור אמיתי, כאלה. קרוב משפחה שלי היה בדוביי, הוא אומר, הוא החליף איזה 10 חדרים, אחי. הוא מגיע לזה, זה לא כמו בתמונה, אחי, הוא כל החופשה שלו, רק עובר חדרים. לפחות אלה כבר... מה אם הוא עובר חדרים, אחי, הוא לא נהנה דקה, הוא חדר הביתה. מה הוא עושה את זה? מזוזה בחדר. זה למה, תובלות. כן, זה הדקדוקים של החכם. נכון שפה אף אחד לא מזהה את הפדיחה, אבל אם זה היה בספניה, הייתי הופך ליתיר, לליצן הייתי הופך. יפה. יתיר זה משוגע. הלאה. אז צריך לברר נשמותינו מבחינת השקר של חלי התמורות, שמשם כל הבלבולים של האדם, מה שמסופק על פי רוב. כן? גם על עצמו הוא מסופק, בעיקר על עצמו. מי אני? מה אני? כל הספקות האלו. ובפרט שהוא מקבל יותר ויותר ראיות לזה שהוא בן שפחה. והוא אינו יודע האמת בכלליות ובפרטיות. על ידי מצוות נר חנוכה, אנו זוכים להמשיך הערת האמת. שיזכה כל אחד להבחין בין האמת לההפך. בכלל... מה חודש אתה יושב חצי שעה מולה לראות, אתה זוכר לכל זה? גם אם אתה לא יושב, גם אם רק הדלקת. רק ההדלקה עצמה, כן. אתה זוכר לכל זה? כן. טקס ההדלקה. בין האמת להפך בכלל ובפרט, וכן מבואר בכוונות האריז"ל. מה, רק על ידי 10 מזמורים מתקנים את כל זה? מה, רק על ידי שאני לא עושה כלום בשבת אני מתקן את כל זה? מה, רק על ידי שאני עושה ככה אני מתקן את כל זה? מה, רק על ידי שאני אומר ככה 5 מילים אני מתקן את כל זה? 6 מילים. אבל זה אמרתי לך, זה כמובן בשירותים ה6 מילים האלה, גנוב אתה. אתה לא מתקן כלום, אתה זז ברוורס. למה אתה לא מתקן כלום? זה נראה לך, אחי. זה הבעיה, שאתה לא מאמין שאתה לך אמונה כן חכמים. מתקן. אם אתה תאמין שאתה מתקן, אז תהיה בן מלך. אם אתה לא מאמין שאתה מתקן, אתה בן שפחה. איך אתה כבר עושה ככה עשרות אלפי פעמים ואתה נראה עדיין ככה? מה זה קשור? לא, מה זה קשור? אז אתה עדיין... איך, אני אשאל אותך שאלה. איזה צדיק. כל ה-70 שנה שלך, הוא יעשה גם... תקשיב. אני אבוד, אל תצטרך, כל- אל תעשה לי דוגמה. 10 גלגולים יעשה ככה, כל 10 גלגולים. אתה צריך להבין, לא לזוז מילימטר. אתה צריך להבין, המשל, זה שכל ה-70 שנה שאנחנו חיים, זה השנה הזאת שמשה ואהרון הגיעו למצרים. כל פעם הם באים לפרעה, מביאים לו מכה, רואים את השם מטבח פנים בפנים, אפילו פרעה רואה את השם פנים בפנים, אחרי זה נגמרת המכה, אחרי זה לא נודע כי באו אל קרבנה, ועוד פעם ויכבד השם את ליבו. זה ככה, זה כל הסדר של החיים שלנו. אנחנו נראה את השם, יהיה לנו גילויים של מתן תורה, אחרי זה אנחנו נעשה את העגל, ואחרי זה עוד פעם יהיה לנו גילויים, ואחרי זה... זה העולם הזה. אבל מה אתה חושב, שמזה שעם ישראל, כמו שרבנו כל הזמן אומר, אתה חושב שאחד שהתקרב בתשובה, ואחרי איזה 2-3, או חודש-חודשיים, או 20 שנה, התייאש, זרק את הכל ונסע לדוביי. זה נאבד? אתה חושב שזה הלך לאיבוד? הוא עשה תיקונים נצחיים, נוראים, שום דבר לא יכול ללכת לאיבוד. לא נאבד, הכל בפקן, צדיק. אל תהיה מלשין. יפה. אז על ידי נר חנוכה ממשיכים הערת האמת, שזה בחינת 8 ימי חנוכה, שהם כנגד 8 פעמים שאנחנו אומרים, אחרי קריאת שמע של שחרית, אמת. שזה נקרא, כל הברכה הזאת נקראת אצל האריז"ל היכל הרצון. לפני שנכנסים ל-18, היכל האהבה. היכל האהבה, זה ההיכל שבאמת ויציב. שזה היכל גבוה מאוד מאוד. ואז אומרים 8 פעמים אמת, שזה כנגד 8 ימי חנוכה, כמו שהוא אומר. היינו כנ"ל, כי עיקר התגלות האמת הוא לברר האמת בבירור גמור.
עד שנזכה לברר נשמותינו מבחינת עבד, מבחינת בן שפחה, על ידי שנזכה להתקרב לצדיקי אמת שהם בחינת בן המלך. דהיינו שהם בחינת בן המלך שזכה לגלות את זה שהוא בן המלך, כן? כי גם אני בן המלך. רק הצדיק האמת, כמה שהבירור שלו, כמה שהוא בירר יותר את עצמו כמו שהוא יבאר לקמן, אז האמת שלו יותר מבוררת. ממילא הבן מלך שלו יותר מבורר מהבן שפחה, וזה שמיים וארץ בכל דרגה של בירור. אבל גם בבחינת הצדיקים בעצמם יש את הבחינה. אבל זה כן, עכשיו אנחנו מגיעים לזה. אז זה כל 8 אמת שאנחנו אומרים. שעד שיזכה, ועיקר האמת שלנו שאנחנו יכולים לזכות זה עד כמה שאנחנו מתקרבים לאותם צדיקי אמת שהם זכו לבחינת בן מלך בשלמות. וזה בחינת 8 פעמים אמת שבאמת ויציב שהם מגלים אמיתת אלוהותו ותורתו בכמה לשונות, וחוזרים ושונים ומשלשים לגלות האמת פעם אחר פעם, עד 8 פעמים. כמו שאנחנו אומרים, אמת ויציב ונכון וקיים, אמת אלוהי עולם, אמת ואמונה, ואחר כך בפעם השמינית אומרים, אמת ממצרים גאלתנו, השם אלוקינו, מבית עבדים פדיתנו. עכשיו, בהלכה הזאת רבי נתן ביאר כמה סעיפים קודם, על העניין הזה של הפדיון, שהשם יתברך פודה אותנו מבית עבדים, שזה שהשם יתברך עושה כל הזמן את הפדיון הזה, גם בהלכות ברכת השחר, שם רבי נתן מסביר באריכות על הפדיון של ה-24 בתי דינים. אז הבחינה הזאת של הפדיון, כמו כפשוטו, כן? אתה שבוי בעזה וצריך לשחרר 1,000 מחבלים כדי לשחרר אותך, זה פדיון, כן? אז כאילו, השם יתברך צריך לעשות כל הזמן פדיונות כדי לפדות אותך מאיפה שנפלת. עכשיו, הפדיון הזה הוא מסביר שזה הבחינה של הבירור. כי על ידי זה הוא מוציא אותנו מהעבדות ומקרב אותנו אל האמת של עצמנו, כן? הפדיון הזה שהוא פודה אותנו. לכן העבדות של מצרים נקראת פדיון. היינו שזכינו לצאת מעבדות לחירות, שזכינו לברר נשמותינו מבחינת עבד, מבחינת עבדות של מצרים. וזכינו לקבל את התורה, שהיא בחינת מלכות, כמו שכתוב בי מלכים ימלכו. היינו שתחזור נשמותינו למעלתה. כן? כמו שרבנו מביא, שהזוהר אומר, מה זה תשובה? כמו הזרקה. זרקת לאתר לי עם קליטת מתאמן. יפה. שצריך להיזרק אל המקום שנלקחת משם. זה עיקר התשובה. אז העיקר הזריקה אל המקום, זה לא זריקה גשמית, אלא זה זריקה בשכל. שהשכל שלך צריך להבין מי אתה. זה להחזיר את עצמך למעלתך. מבחינת בן המלך. הכל צריך לקרות בשכל שלך, בלב שלך עוד יותר מהשכל שלך. מה שרבנו כל הזמן מדבר, הוא ורבי נתן, על שמחת היהדות, לשמוח ביהדות שלנו. זה עיקר הבירור. זאת אומרת, כל זמן שהבן אדם לא מרגיש שמחת היהדות, אז הבירור שלו הוא בירור שכלי גרידא, אם בכלל, כן? כי לפעמים גם בירור שכלי אין. לפעמים הבן אדם בטוח שהוא בן שפחה וזהו. רבנו אומר שכל הבירור הוא על ידי השמחה. אי אפשר לברר. לא שאי אפשר לברר. השלמות של הבירור, איך הוא בא לידי ביטוי, איך אני יודע שאתה זכית לדעת שאתה בן המלך ולא בן השפחה, כשאתה שמח בזה. כל זמן שאתה לא שמח בזה, כי אתה לא באמת מבין שאתה בן המלך. אם היית מבין באמת שאתה בן המלך, אז השמחה הזאת שלא עשני גוי, רק מזה לבד, מתכלית העצבות, כמו שכתוב שם במעשה, היית יכול לבוא לשמחה שהייתה למשה רבנו בשעה שהוא קיבל את הלוחות. רק מזה, רק מהשמחה הזאת שאתה יהודי. אתה בן של המלך. הרי אני זוכר כשהייתי ילד, הייתי רואה סרטים על מלכים ועל הבנים שלהם, ואני אומר, וואי, איזה כיף להיוולד של בן של מלך. איזה זכייה זאת, להיוולד של בן של מלך. אתה הבן של המלך. וואלה, זה אתה. עזוב את הסרט, זה סתם שחקן. אתה הבן של המלך באמת. אבל שרבנו, מה ההבדל בין רבנו? שהוא קורא שלא עשה ניגוי, יכול להגיע לשמחה, אני קורא את זה, לא מגיע לשמחה, מה חסר? חסר ברור. חסר ברור. אני גם שמח בשנו גוי, אבל מה, רבנו שמח בזה בצורה כאילו שמביא אותו למעמד הר סיני?
רבנו, החידוש אצלו שמתכלית העצבות הוא יכל להרים את עצמו על ידי השמחה הזאת. רבנו אמר שם שהוא לא יכל להרים את עצמו בשום דרך אחרת, היות ובכל דבר הוא ראה נגיעות, הוא ראה שהוא לא טוב. אבל שלא עשה ניגוי, שם שום דבר לא יכול לקלקל את השמחה הזאת. כי מה תגיד? אתה לא עשית את זה כמו שצריך, שאתה בן מלך, זה לא קשור אליך. אתה נולדת בן שמר, זה לא קשור למעשים שלך בכלל. המעשה מרבי נתן שהוא מביא... בכל הדברים אנחנו מנסים כאילו להתחיות במעשים טובים. אז מעשים טובים, כמו שרבנו אומר בתורה רפ"ב, הם מלאים בפסולת, מלאים בנגיעות, מלאים בדברים לא טובים. אז שם ממלך הוא היה התקלקל השמחה. אבל בשלא עשה ניגוי, שום דבר לא יכול לקלקל את השמחה הזאת. בסדר, אבל מה כל כך שמח בזה? שהשם בחר אותך. תחשוב שהיית גוי. תחשוב רגע שאתה גוי. אתה יודע מה, בואי אספר לך... מוחמד מעשן הרגילה. לא, בואי אספר לך סיפור. היה אחד איתנו בישיבה. לא אגיד את שמו אם הוא לא פרסם את זה ברבים. שהוא חזר בתשובה, הלך לישיבה. ופעם אחת הוא חזר מהישיבה הביתה, ואמא שלו אומרת לו, יא איבני, תירגע, אתה לא יהודי בכלל. וואי. אני גויה. אני לא התגיירתי. מצטערת שלא אמרתי לך את זה, כן? לא חשבתי שצריך. עכשיו הוא הולך לרב של הישיבה, הרב של הישיבה אומר לו, תשמע, מעכשיו, מרגע זה, אתה לא מניח תפילין, אתה לא שומר שבת. כל מה שהתרגלת לעשות, אתה מפסיק מרגע זה. מה נסגר איתו? אז מה אני עושה בשבת? אמרת, תשמע, מוזיקה, תדיק סיגריה, אבל לשמור אתה לא יכול. אסור לך. תשים את עצמך עכשיו במעמד הזה שמחר שבת, אסור לך לשמור שבת. השם יתברך לא מרשה לך לשמור שבת. חבל. השם יתברך לא מרשה לך לשמור שבת. נשמע בעצם. אתה אומר לילדים כולם לים, מעל החבל. לא מרשה לך לנסוע לאומן בראש השנה. ישר חבל. לא מרשה לך לשבת בסוכה. לא מרשה לך להניח תפילין. זה לא שלך. זה אותי ביני ובין הבנים שלי. אתה לא בן שלי. אתה לא בן שלי. אין לך שייכות, כי לא נתתו השם לגויי הארצות, ולא הנחלתו לעובדי פסילים. גם במנוחתו לא ישכנו ערלים. אתה גם יהודי, גם לא עובד פסילים, וגם לא ערל. וואלה, כמתנה הטובה הזאת שיש לו בבית גנזה, היא שייכת לך. היא שייכת לך, והיא אסורה על כל העולם. כל 8 מיליארד שחיים פה זה אסור עליהם, ועליך זה שלך. לך נתתי את זה. לך נתתי הבני. מה שאנחנו לא שמחים, זה כי אנחנו טיפשים, לא מתבוננים, לא מבינים מה מימיננו ומשמאלנו בכלל. איך רבנו אמר על השיר הקדמות? אנחנו כל כך שקועים בטוב, שאנחנו אפילו לא יודעים את הערך של מה זה השיר הנורא הזה, איזה שיר של חשק זה השיר הקדמות. אנחנו משוקעים בטוב, אז בסדר, אז גם שיר הקדמות יש. הניגון. איך? על הניגון, על השיר. לא, אני מדבר רק על הניגון, אם עלינו על ספרדים הניגון. זה 10 הדיברות. בוא, זה כבר אשכנזי בכלל, מאיפה אני צריך לדעת מה זה שיר הקדמות? זה לא שלנו ביחד. לא שלנו. שאכן לא אשכנזים. מה זה אחינו האשכנזים? רבנו זה אחינו האשכנזים, מה לא? הרב שלך אשכנזי. זה קונספירציה. לא, בן אדם צריך לעשות הבחנה לדעתי, גם אם הוא ספרדי גאה, כמו שאומרים. הבן אדם צריך לעשות הבחנה בין מה שהלכות הספרדים או מנהגי הספרדים, לבין מה שכשהוא בא להיות תלמיד של רבנו, או של כל רבי אחר, שבאופן טבעי הוא מאמץ לעצמו את כל אני לא אומר עכשיו, כן, כמו החסידים, בגלל שהוא אוכל את המרק ביד שמאל, אז אני גם אוכל את המרק ביד שמאל. אבל בדברים מהותיים, בדברים יותר מהותיים, כמו איזה זמירות רבנו היה שר בשבת, אז אני חושב שכל חסיד ברסלב כן צריך להיות חשוב לו איזה זמירות רבנו היה שר. ואם רבנו חיבר ניגון להזמר בשבחין, אז אני חושב שכן חשוב ליהודי שהתקרב לרבנו לשיר הזמר בשבחין בניגון של רבנו, ולא בניגון הספרדי המקובל אצלו. וכן הלאה וכן הלאה. אבל דווקא בזה אתה לא חושב ואם רבנו הקפיד שאת אשת חיל ישירו בניגון הזה ולא בניגון הזה, וזה היה כל כך חשוב לו, כן, בדיוק עכשיו השבועות, הניגון של שבועות החליף עם הניגון של אשת חיל. אז אני מבין שיהודי צריך לשיר אשת חיל עם הניגון של רבנו.
זה הבנה שלי, זה לא כתוב לא בליקוטי הלכות בשום מקום, זה סתם בלב שלי, ככה... מה, אבל אתה לא חושב שרבנו פשוט שר את הניגונים שהיו נפוצים, לא ניגונים. הוא חיבר את הניגונים. לא, שנייה. את הפיוטים שהיו נפוצים פשוט באזור שלו. שם נגיד הוא שרים כל מקדש שביעי וזה, כי זה היה מצא זה. אבל נגיד סתם... אני לא אומר עכשיו תעשה את כל כל הסדרת ניגונים שמקובלת אצל אנש. סבא גומר, אני אשאיר את זה בעיגון טריל אלדד, וזה בסדר, אחי, אז תלך גם עם גרביים על הראש ותפילין ככה, אז הכל בסדר. אבל אם אתה רוצה להיות נורמלי, אנחנו מדברים עכשיו נורמלי, אז אני לא מדבר עכשיו כל הסדרת ניגונים כמו שחסידי ברסלב נוהגים. על כל פנים, את הזמר בשבחין שרבנו חיבר, את היצא וצור חסדו שרבנו חיבר, את האשת חיל שהוא אמר לשיר, את העוז והדר שנהגו, לא יודע מה, כמו שבן אדם, אפילו שזה מנהגים הרבה יותר מאוחרים, מה שנוהגים בלכה דודי וכל הדברים האלה, הניגונים האלו. זה ניגונים בכלל, באומן בכלל לא נהגו לשיר בלכה דודי. היו צועקים, כמו בקרלין, כל הלכה דודי. לא היה ניגונים בלכה דודי. רב לוי יצחק ונטר ישראלי. הניגון של הלכה דודי שלהם זה ניגון של רבנו, אבל... לא, זה לא ניגון ברסלבי בכלל. זה לא, תשמע את הניגון אחי, אתה בוחר. זה לא ניגון ברסלבי. קרליבך. זה לא קרליבך, זה ניגון הרבה יותר קדום, אבל זה לא ניגון... דיברנו עם הרב של הזה, הוא אמר שרבי אברהם שטרנר צרמה ככה, ורבי יצחק בנדר אמר שזה לא ככה. טוב, בוא נמשיך. אז בוא נראה. וזה 8 פעמים שאנחנו אומרים אמת ויציב, כי עיקר התגלות האמת בשלמות, וכשזוכים על ידי התגלות האמת לצאת מבחינת בן השפחה לבחינת בן המלך, שזה בחינת אמת ממצרים גאלתנו בית אבנים פדיתנו, שיצאנו מבחינת עבד. וזה בחינת 8 ימי חנוכה, שהן כנגד 8 פעמים אמת. כי זה עיקר הנס של חנוכה. שנכנעה מלכות הרשעה, שהיא בחינת השקר, בחינת העבד, שהוא זוהמת הנחש. ונתגבר ונתעלה מלכות הקדושה של ישראל, שהן בחינת בן המלך, בחינת אמת, כמבואר לאל, שאמת הוא בחינת מלך, ושקר הוא בחינת עבד. לאל הוא ביאר את זה. בוא נמשיך. וזה בחינת מחירת יוסף. בחינת לעבד נמכר יוסף. שאנו קוראים בפרשיות האלו, כן, בחנוכה. שאז קוראים על פי רוב פרשת מקץ, לפעמים פרשת וישב, שאלו הפרשיות מדברים מעניין יוסף. כי כל עניין מחירת יוסף נמשך מיסוד המעשה הנ"ל, של הבן מלך שנחלף, שמשם כל הבלבולים והמחלוקת שבעולם, מה שהרשעים עומדים כנגד הצדיקים, והעובדי כוכבים כנגד כלל כל ישראל, וכל אלו החולקים על האמת, נדמה להם ולעולם שהם העיקר, וכאילו להם מגיעה המלוכה והממשלה מהשמיים, ומתגאים ומסתררים על עם דל הכשרים בחינם, ורוצים לגרשם מן העולם, והשם לא יעזבנו בידם. וכל זה נמשך מבחינת החילוף הנ"ל, שהוא בחינת היכלי התמורות, שעל ידי זה העולם הפוך, עליונים למטה ותחתונים למעלה. וכל כך נתבלבל העולם, עד שאפילו בין הצדיקים האמיתיים והכשרים בעצמם, נפל מחלוקת ובלבול גדול. כמו שכתוב, דור שבן דוד בא, קטגוריה בין תלמידי חכמים, שזה בחינת המחלוקת שבין יוסף ואחיו, שכולם היו צדיקים גדולים. ואף על פי כן היה ביניהם מחלוקת גדול, עד שמכרו את יוסף לעבד, כי אמרו שאינו איש אמת, ולא האמינו לחלומותיו ולדבריו, כי סברו שהוא שקר, ועל כן מכרו אותו לעבד, שהוא בחינת שקר, והחליפו את השיטה, כאילו נשמתו של יוסף היא בחינת עבד, ועל ידי זה נתגלגל הדבר, וירדו אבותינו למצרים, והיו שם עבדים לפרעה במצרים. מעניין שחז"ל אומרים שהסיבה שירדו ישראל למצרים, זה שהשם יתברך ראה שהבני האימהות היו מבזים את בני השפחות. יוסף בחיבר ביניהם. תשימו לב לכל מה שאנחנו מדברים פה, האימהות, השפחות. אצל יעקב יש שפחות דקדושה, ויש בני שפחות דקדושה. והבני שפחות דקדושה האלו היו מעליבים אותם, ואומרים להם שהם עבדים. אז השם יתברך אמר ככה, יהודי אחד אומר ליהודי שני שהוא עבד, אז אני אעשה את כולכם עבדים, ככה שבחיים לא יהיה יהודי שיוכל להגיד לשני שהוא עבד. כולכם עבדים.
לא יהיה דבר כזה שיהיה פה מישהו שיתגאה על בן אחר שלי ויגיד לו אתה עבד. אני אעשה את כולכם עבדים. חז"ל. יפה, שזה הבחינה של מה שיוסף היה מתקן את העניין הזה, שהוא היה נער את בני יוסף ואת בני בלהה. רבי נתן אומר במקום אחר שזה המחלוקת שבין הצדיקים בכל הדורות, כמו המחלוקת של שמאי והלל, שיש תמיד את הצדיקים שלא רוצים לקרב, אדרבה רוצים לרחק מהסיבות קדושות לכאורה שיש להם, שזה הסיבה שבית שמאי רוצים שהנרות חנוכה לא יוסיפו וילכו, אדרבה, יהיו מצטמצמים והולכים. וזו הסיבה ששמאי דחף את הגרים שבאו להתגייר אצלו, לא רצה לגייר אותם, וכולי וכולי. וזו הסיבה שגם האחים של יוסף חלקו על יוסף, על זה שהוא קירב את בני השפחות. אז זה מחלוקת לאורך כל הדורות, וגם אצלנו היום. תמיד חולקים על יוסף. יוסף השם לי בן אחר, אותו צדיק שהולך ומקרב את הרחוקים, ומכניס את כולם תחת כנפי השכינה, כמו הלל, כמו יוסף, כמו רבינו, אז תמיד יש את הצדיקים שמבחינת שמאי שיחלקו עליהם. זה המחלוקת שבכל הדורות. יפה. אז על ידי זה התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים, והיו שם עבדים לפרעה במצרים. למה היינו צריכים להיות עבדים לפרעה במצרים? זה השכר הגדול שזכה אברהם אבינו על ידי שהוא גילה את השם בעולם, שהנכדים שלו יהיו משועבדים במצרים, זה תורה וזו שכרה. אלא כל זה היה לברר נשמתם מבחינת העבדות שנאחז בהם על ידי בחינת היכלי התמורות, על ידי בחינת החילוף שנאחז בהם על ידי חטא אדם הראשון. כידוע, אברהם אבינו הוא הראשון שהתחיל לתקן את הזוהמה הזאת בעולם, להוציא את העולם מהזוהמה הזאת, ואז הזוהמה הזאת, מה שעוד היה בו, שהוא הוציא החוצה בתוך השפחה שלו, שזו הייתה אגר, אז הוא הוציא החוצה את הפסולת הראשונה שהייתה ישמעאל, ואחר כך הבירור היה עוד יותר פנימי, שכבר לא הייתה שפחה, אלא גם הבן שפחה וגם הבן מלך נולדו מהאימא הקדושה, מרבקה, ואחר כך היה צריך הבירור להיעשות עם יוסף והבני השפחות כנגד האחים, עד שהיא נעשתה המחירה של יוסף לעבד, דייקה לעבד, ואחר כך כל ישראל לעבדים. כל הדברים האלו זה בירורים על בירורים שאנחנו מבררים את הנשמות שלנו מחטא אדם הראשון שנתערבו בתוך הקליפות. שעיקר גלות מצרים היה בשביל זה כידוע. שימו לב ללשון הזאת של רבי נתן. כי המעשה הנ"ל היא כוללת כל התורה כולה, וכל הדורות כולם. כל מה שעבר, מיום ברוא אלוהים אדם על הארץ וחטא ואכל מעץ הדעת טוב ורע, וגרם התגברות העלאת החרב המתהפכת, בחינת היכלי התמורות, שמשם נמשך כל הגלויות, שמתגבר בכל פעם על שמתגבר בכל פעם בין השפחה לבן מלך. עד שגם בין ישראל בעצמם, ואפילו בין התלמידי חכמים בעצמם נעשה מחלוקת, שזה בחינת המחלוקת שבין יוסף ואחיו ובין שאול ודוד וכיוצא בהם. כי אין יודעים בבירור היכן נקודת האמת. כי בכל דור יש כמה צדיקים אמיתיים, אבל יש אמת למעלה מאמת. כן, כידוע השיחות של רבנו על האמת והאמת לאמיתה. כי בוודאי אין מדרגות כל הצדיקים שווים. וכל מה שמדרגת הצדיק גדול יותר, האמת שלו גדול ומבורר יותר. כן? יש אחד שזכה, כמו שרבנו אומר, שרוב העולם, היצר הרע שלהם מדמים מחורים. ויש כאלו שזכו לברר את עצמם מהתאוות לגמרי, שתבינו על מי מדובר. הם זכו לצאת מהתאוות לגמרי, אבל עכשיו היצר הרע שלהם זה מלאך קדוש. מה זה מלאך קדוש? זה מתלבש בהם כתרוג המלאכים. אותו... דווקא בגלל שהמלאכים כאלה מורמים וכאלה קדושים וכאלה רחוקים מהגשמיות, לכן הם כל כך מקטרגים על האדם, זה מה שמתלבש באותם צדיקים שיש להם יצר הרע כזה שהוא מלאך, שהם היו צריכים לשבר אותו ולהפוך להיות רחמנים, כמו יוסף, כמו הלל, כמו רבינו. אבל לא, אצלם היצר, זה יצר הרע גדול מאוד. והם לא מצליחים לשבר אותו, וזה מה שעושה אותם כאלה קפדנים וכו' וכו'. ושמקטרגים על ישראל, אדרבה.
עד שעל פי רוב הבעל דבר מתגרה בצדיקים בעצמם, ומכניס ביניהם בעצמם מחלוקת גדולה. כי הוא מכניס בלב שאר הצדיקים, כאילו זה הצדיק האמת, שהוא בחינת נקודת האמת, כאילו הוא נוטה מדרך האמת, עד שמסית אותם שיחלקו עליו לשם שמיים, כמו שמצינו בכמה דורות, כמו שאול שרדף את דוד בחינם, וכן אחי יוסף שחלקו עליו כל כך עד שהתירו את דמו. בוודאי כוונתם היה לשם שמיים, כי הוא סברו שהוא אינו איש אמת ומוציא דיבה וכו'. כמו כן היה בדורות שלפנינו, בפרט בדורות הללו בעוקבא דמשיחא שהתגבר השקר מאוד, עד שגם בין הצדיקים והכשרים בעצמם נפל מחלוקת גדול ואין יודעים היכן נקודת האמת, וצריכים להתפלל להשם יתברך שיזכה למצוא את האמת לאמיתו. זה העיקר. האמת לאמיתו. וזה צריכים לכוון בהדלקת נר חנוכה. שנזכה על ידי מצוות נר חנוכה להמשיך הערת האמת, בחינת שלח אורך ועמיתך, שנזכה להתקרב לנקודת האמת תמיד. זה צריכים להבין, שעל פי פשט, על פי שכל, כל העולם כולו, על פי טבע נקרא לזה, כל העולם כולו רחוק מרבנו כרחוק מזרח ממערב. אין שום שייכות בעולם שמישהו שנמצא בהסתרה של זה העולם יתקרב לרבנו. התורה זה הפך הטבע. הפך הטבע, הפך השכל, הפך כל ההפכים. מי שקרא לו דבר כזה, זה לא קרה לו בכלים שכליים בוודאי, זה קרה לו משהו למעלה מהשכל שלו, למעלה מההבנה שלו, למעלה מהידיעה שלו. אז איך כל שם ההתקרבות לרבנו. עכשיו, מי שחושב שבגלל איזו התנוצצות אחת הוא יתקרב לרבנו, אז הוא הרחוק ביותר, כי אחד שלו, אז לפחות הוא יודע שהוא רחוק מרבנו, כן? אבל הוא חושב שהוא קרוב לרבנו, אז כמעט אין לו תקווה. צריך להבין שרבנו זה סוד נעלם, שאפילו כשמגלים אותו הוא נשאר נעלם. הוא נעלם לגמרי מזה העולם. זה רק, אתה יכול להתגלות אליך רק באיזה עת רצון, באיזה התגלות גדולה מאוד מאוד, יכול להתגלות אליך בלב איזה הערה מהדבר הזה, אבל רבנו נעלם מאוד. ואדם כל הזמן צריך להרגיש את עצמו הכי רחוק בעולם מרבנו. ממילא לחפש ולצעוק ולזעוק שהשם יוציא אותו מהדמיונות ומהשקרים שהוא מלא מהם, כדי לזכות להכיר ולהבין ולהתקרב לרבנו. וזה מה שצריך לכוון בהדלקת נרות חנוכה, כמו שהוא אומר. וזה בחינת מה שמזכירים שם האם דייקה כשמתפלל על החולה. כי כל החולאות של האדם נמשך מבחינת החילוף של הבן מלך, שמתגבר בין העבד על בן המלך. כי כל החולאות הן בחינת מיטה, שהוא הסתלקות הכוחות והחיות. ועיקר המיטה נמשכת מבחינת זוהמת הנחש, שהוא בחינת זוהמת העבד, שהתגבר על הבן מלך על ידי חטא אדם הראשון. כי זוהמת הנחש וזוהמת העבד הן בחינה אחת. בחינת ארור שנאמר בנחש, שהוא בחינת ארור, כנען, עבד עבדים כמובן. זה הזוהר לומד את ההיקש הזה. כן. הזוהר, חז"ל, בחינת זוהמה זאת, שהיא זוהמת העבד, שהיא זוהמת הנחש, משם נמשך את המיטה. כמבואר בתורה, כשהטיל נחש זוהמה בחווה, אז נגזר מיטה לעולם. כי עיקר גזירת המיטה הוא על ידי בחינת החילוף הנ"ל. על ידי שרוצה להתגבר בחינת העבד על בחינת בן המלך. כי גוף ונפש הם בחינת בן העבד ובן המלך. כי הנשמה היא חלק אלוה ממעל, בחינת בן המלך, בחינת בני בכורי ישראל, בחינת כל ישראל בני מלכים הם, בחינת השם אמר אליי בני אתה, בחינת בן הנמשך עם מוח האב כידוע. כן, כמו שרבנו מסביר, שאצלנו כשאנחנו רואים את הבנים שלנו ואנחנו אוהבים אותם, אז אנחנו אוהבים אותם רק אחרי שהם נמשכו לתוך הגוף שלהם ונתגלו. אפילו כשהם היו תינוקות עדיין לא יכולנו כל כך לאהוב אותם כי הם עדיין היו גלמים, אבל ככל שהם גדלים יותר אז אתה יותר מגלה אותם ואתה יכול לאהוב אותם, כן? אז זאת אומרת, כן. השם גודלים. אז האהבה לבנים שלנו היא מצומצמת, שהיא רק שהיא בצמצום של גוף, שהבן שלנו יתלבש בתוך גוף וגדל ואנחנו מכירים אותו, אז אנחנו אוהבים אותו.
אבל אין לנו שום השגה ותפיסה באהבה של אבא עם בן, כשהבן נמצא עדיין במוחו ובדעתו. זה אין לנו שום תפיסה והשגה. אבל השם יתברך כן יש. והשם יתברך תופס את האהבה אלינו, לא באהבה כמו שאנחנו מלובשים עכשיו בגוף, בתוך כל החילופים האלה, בתוך כל השפחות האלה, כל עסקי השפחות האלו. לא משם הוא לומד להכיר אותנו ולאהוב אותנו. האהבה שהוא אוהב אותנו זה אהבה שבדעת. זה אהבה שהוא אהב אותנו כשאנחנו היינו חלק ממוחו ומדעתו ממש. לפני שנפרדנו ממנו, לפני שיצאנו מלהיות חלק ממנו ממש. זה האהבה שהוא אוהב אותנו. שזה בכלל אין לנו שום תפיסה, רק מרחוק אנחנו יכולים להבין כמה האהבה הזאת היא עצומה ונוראה. כמו שכתוב, הנשואים מיני רחם, העמוסים מיני בטן, כמו שכתוב, היפח באפיו נשמת חיים. ואיתה בזוהר הקדוש, מאן דנפח, מתוכו נפח, כן? מי שמנפח בלון, אז האוויר שלו נכנס לתוך הבלון. אותו דבר עם הנשמה, שהשם נפח לתוך האדם. כי הם חלק אלוה ממש, שהוא בחינת בן, והגוף הוא בחינת עבד. כי הגוף הוא בחינת עשייה גשמית, שהוא בחינת עבד, שהוא בחינת עשייה ועבדות. והשם יתברך ברא את האדם כדי שיבטל ויכניע את הגוף לגבי הנשמה, את העבד לגבי הבן. כי כמו שהעבד מחויב לעבוד את רבו ולעשות רצונו, כמו כן הגוף מחויב לעבוד את הנשמה ולבטל את עצמו לגבי הנשמה ולעשות רק רצון הנשמה. ואם לא היה חוטא האדם, היה מתבטל בחינת העבדות לגמרי. כי עיקר העבדות נמשך ממה שעוברים על דברי תורה. בבחינת כל הפורק ממנו עול תורה, נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ, שהם בחינת עבדות. אבל המקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. כי אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. והכלל, שעיקר בחינת עבדות הוא מסיטרא דגופה. ועיקר בחינת חירות ומלכות הוא מסיטרא דנשמה. כן? ואצלנו זה הפוך, כמו שהוא יסביר עוד מעט וכמו שדיברנו מקודם. אצלנו נדמה לנו שהחירות היא מסיטרא דגופה. תן לי עכשיו לעשות מנגל בג'קוזי בדוביי, אז זה נראה לי הפך העבדות. אבל לשבת ולהתבודד ביער, בלילה, זה לא נראה לי לא חירות, בלי קור, בקיץ. בסדר? אז זה נראה לי, אבל על כל פנים גם בקיץ זה לא נראה לי חירות ומלכות, זה נראה לי עבדות גמורה, לקום בלילה, ללכת ליער, להיות שם לבד, לנסות לדבר עם השם. אז זה החילוף שיש לנו אצלנו. זה עבדות וזה חירות, אבל מה החירות האמיתית? לכן הבירור קודם כל, אף על פי שאני לא מזדהה איתו עדיין לבבית, אבל על כל פנים הבירור בשכל חייב להיות. גם אם הלב שלי לא מסכים, אבל אני צריך להסביר לעצמי, כן? כי עיקר עצמי, כמו שאמרנו, עכשיו אני אומר ההפך ממה שאמרתי מקודם. רבנו אומר העצמי זה רק הנשמה, אבל זה עיקר העצמי. אבל העצמי שאני חווה אותו ביום יום, את המחשבות שלו ואת הרצונות שלו, זה הבן שפחה. ואת הבן שפחה הזה אני צריך ללמד את האמת. אף על פי שנדמה לך שהחירות והחופש נמצאים בדוביי, וביער בלילה זה עבדות גמורה, אז תדע לך שזה לא נכון. זה ההפך הוא הנכון. אף על פי שאתה לא מרגיש את זה בכלל, וזה נראה לך דמיונות, מה שאני אומר לך, ככה הוא הדבר, ככה היא האמת. ובאמת גם אתה בעצמך, אם תזכה שיהיה לך עת רצון באומן או בשבת או בסוכות או מתישהו, גם אתה תודה לי דבריי. רק עכשיו, שאתה נמצא בתוך החילוף, אתה לא מבין מה אני מדבר איתך בכלל. אבל כל פנים, זה מה ש... זה גם צריך להבין, גם עניין של חלישות הדעת. מה זה עניין של חלישות הדעת? שזה יותר גרוע מכל העבירות של כל התורה כולה. כמו שרבי נתן אומר כמה פעמים, רבי נתן אומר בליקוטי תפילות, שהחלישות הדעת שיש לך מעצמך, אחרי שעשית העבירה, נהיה לך חלישות הדעת מעצמך, אז לא מבעיה שהחלישות הדעת הזאת היא
יותר גרועה מהעבירה הזאת שעשית עכשיו, אלא יותר גרועה מכל העבירות שעשית כל ימי חייך. כל החיים שלך, כל העבירות שרק יכולת לעשות, זה פחות גרוע מהחלישות הדעת שיש לך עכשיו, מזה אתה חושב שהחלישות הדעת הזאת תתקן את מה שעשית גם. כן. או כמו... מה עכשיו רציתי להגיד? עבריין שמח. שכחתי, לא משנה. אז... אבל מה העצה למעשה? איפה הייתי אבל? חלישות הדעת. להסביר את העניין של חלישות הדעת. אז להסביר את העניין של חלישות הדעת, זה שצריך להבין. יש חלישות הלב. חלישות הרגשית. התגובה הרגשית למה שקרה לי. הקרחץ. כן? בוא נגיד למשל בעניין של קרוב שנפטר. אז יש את התגובה הרגשית שחז"ל, התורה, מסכימים לה, הם לא חולקים עליה, הם מאשרים אותה, היא בסדר גמור, משעת הפטירה ועד 3 ימים אחרי הפטירה. מותר ואולי גם מצווה לבכות, וזה אנושי, וזה ככה צריך להיות, וזה פרידה, וכו' וכו'. יש פה בכי. אבל אחרי 3 ימים, לא, אין יותר בכי. למה? כי ב3 ימים הראשונים זה התגובה הרגשית שלך. עכשיו זה כבר תלוי בדעת שלך. ב3 ימים הראשונים לא תצפה שתהיה ביישוב הדעת ושתבין שזה כולה, הוא הלך, נכנס לאיזה חדר ועוד ככה, ייגמר החיים שלך ואתה תפגוש אותו, כן? ככה. אז בסדר, אתה נמצא בתוך תפיסה לבבית כזאת, אני לא יכול עכשיו, כן? אין מפייסים, אין נחמים את האדם בשעת כעסו, בשעה שמתו מונח לפניו וכו'. אבל אחרי 3 ימים, אתה כבר בדעתך. אז אם אתה כבר בדעתך ואתה ממשיך לבכות, על זה אומרים חז"ל, אתה כופר בתחיית המתים. מה זאת אומרת? מה אתה בוכה? כשהיית אנוס כלפי הלב, בסדר, אני מבין אותך, אני נותן לך את המקום של זה. אבל כבר שהתיישב ליבך, זה כבר בעיה בדעת. וזה הבדל עצום בין התגובה הרגשית שלי לנפילה שלי, לבין התגובה בדעת שלי. זה שמיים וארץ. על התגובה הרגשית רבי נתן אומר, לא היא זאת שהיא יותר גרועה מכל התורה. תגובה רגשית, גם רבי נתן חווה את התגובה הרגשית. רבי נתן היה חווה חוויות רגשיות מטורפות, כן? פעם אחת הוא איבד בנסיעה איזה משהו, בסדר, כאילו אצלי, שמרחם על הגסות שלי, אבל הוא איבד איזה ממון, איזה צער נורא הוא מתאר שם. היה לו רגשות לרבי נתן, לכל הצדיקים, זה לא, כן? אבל עיקר הבעיה זה שזה נוגע לדעת. איך אתה מבדיל מה המסקנה הדעתנית, השכלית שלך ממה שקרה עכשיו? זאת אומרת, באותו רגע אין בעיה ליפול. לא, מה זה ליפול? להצטער, לא ליפול. מותר לך להצטער. נכשלת בחטא, נכשלת באי קיום מצווה שרצית לעשות. לא הגעת לאומן. זה מצער, מותר לך להצטער. מותר לך לפקוד גם. זה אנושי, אתה אנושי, מותר לך להצטער, אבל איך זה משפיע על הדעת? מה הדעת שלך לומדת מהדבר הזה? אם הדעת שלך הסיקה עכשיו, אפילו אתה יודע, לא ממש בקביעה מוחלטת, אבל ככה התגנב לתוך הדעת מין הכרה כזאת של יאללה, כאילו אני והשם יתברך זה לא הולך ביחד. אני ורבנו, אני והתורה, אני והתבודדות, אני וכו' וכו'. כל המחשבות האלו, כל הגביעות האלו בדעת, שזה ככה בדעת, זה הפגם היותר חמור מכל העבירות שבכל התורה. הדעת צריכה להישאר כל הזמן, אני הבן של המלך. גם אם עברתי על כל התורה, לא 1,000, 1,000,000 פעמים. כל התורה, תנסה לחשוב על זה. תחשוב על איזה איסורים יש בתורה גם. כל הקרובות, וכל המאכלות אסורים, וכו' וכו'. איזה דברים נוראים יש בתורה. גם אם עשית את זה, רבי נתן ורבנו אומר את זה 1,000 פעמים, שגם אם עשית את זה 1,000 פעמים, אתה עדיין הבן של המלך, לא יעזור לך כלום. ועדיין יהיה לך תיקון, ועדיין יהיה לך עולם הבא, ועדיין אתה תהיה בתחיית המתים,
ועדיין השם אוהב אותך. כל מסקנה אחרת שאתה מסיק כתוצאה מזה שעכשיו בפעם ה-1000 נכשלת במשהו שרצית לא להיכשל בו, וזה קורה לך בפעם ה-2000, בפעם ה-10,000, בפעם ה-100,000, אז יש לך כבר מסקנה. ועדת חקירה ממלכתית קבעה, אתה השם. אתה מבין? לא, אתה אומר, אולי בזה אני לא שייך. גם כל דבר כזה שהדעת נחלשה מההבנה שלה, כמו שאמרנו שהעיקר הבירור זה בדעת, שאני בן המלך ואני שייך לרבנו, והאהבה שלי זה רק להשם, והרצון שלי זה רק להשם ורק לרבנו. כל דבר כזה שמשתנה בדעת זה הפגם היותר חמור מכל העבירות שבתורה. וכמה שהיצר הרע מנסה להחטיא את הבן אדם, זה לא בשביל החטאים. זה רק בשביל שהוא יצליח איכשהו לבקע את היציבות הזאת שיש לך בדעת. שהיום בקל אפשר לעשות את זה, אין שום יציבות כבר. זה העניין של חנוכה בעצם, לא? מענה של ה... אתה יודע מה? הנה, אני אתן לך דוגמה. זה כמו בני זוג, איש ואישה, שכל מילה של ביקורת שהאיש אומר לאשתו, אשתו מתחילה לבכות ובטוחה שהוא הולך עכשיו לרבנות לגרש אותה. זהו, אתה לא אוהב אותי, זהו, אתה עכשיו הולך לגרש אותי, זהו, אני כבר הבנתי, זהו, אתה מצאת מישהי אחרת. ככה, על כל דבר הכי קטן בבית, היא ככה מגיבה. מה זה גנו? זה כל אישה ככה, מה זה גנו? לא? אבל אתה אומר כל אישה, זה אנחנו ככה. אני לא מדבר על האישה עכשיו, אני מדבר עלינו. אנחנו האישה הזאת. כל איזה משהו קטן שהשם יתברך עושה איתך. זה הבנתי, אז אתה לא רוצה אותי, אתה לא אוהב אותי, אני בן שפחה, יאללה, בסדר. יפה. וואי, איך הזמן עובר שנהנים. טוב. מה זה התחזקויות? סיפורי מעשיות מעוררים מהשינה. אבל נראה לי זה החימום המוגזם שעשיתם פה. איזה חימום? כולם פה בר דלמות, איך סגר את החלום. החימום פה מרדים את כולם, תכבד את החימום קודם כל. תכבד את החימום, זה דבר ראשון, באמת, אני אומר. קצת קור יעיר את כולם. אורן, זה העניין גם של הזמרה, לא? בעצם ברגע שמוצא מעצמי נקודה טובה, אני מזכיר העניין של הזמרה, העניין של הזמרה, זה לפני הנקודות טובות, כמו שאמרתי את זה, וצריך להגיד את זה שוב ושוב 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 ושוב. העניין של הזמרה זה להבין לאיזה מציאות השליחו אותך. עכשיו, היות ונולדת במציאות הזאת, ולא רק אתה, אלא כל מי שמסביבך, ויותר מזה, גם אין אחד שהוא לא נולד בתוך המציאות הזאת, בתוך החילוף הזה, בתוך החוויה הזאת שאנחנו חווים בדור הזה. אין לך שום פרספקטיבה, אין לך שום השוואה להבין מה הקטסטרופה של השואה הרוחנית שנולדת לתוכה. מכולם בא. אין לך שום, אתה לא יכול בכלל לתפוס איפה אתה חי. באיזה סטרא אחרא, באיזה חושך, באיזה כפירות, באיזה בלבולים, באיזה תאוות, באיזה דברים, שלא לחינם כל העולם רודף אחרי זה. זה לא שאתה איזה חכם גדול שאתה יושב פה. יש חכמים פי 1000 יותר ממך. והם רודפים עכשיו אחרי דוביי, או שהם כבר בדוביי, או שהם תוסכלים שהם עדיין לא שם. אבל כל העולם רודף באמוק את כל התאוות ואת כל הבלבולים והשטויות, ואף אחד לא מיישב את הדעת אפילו שנייה אחת בתכלית. מאיפה זה בא? זה בא שיש פה התגברות מטורפת. יש פה התגברות, יש פה כוחות רוחניים ששולטים בעולם. וכמה הצדיקים צועקים את זה, אבל אתה לא תופס, אתה לא מבין, אתה לא מבין לאן נולדת. אם היית מבין, אם היו מראים לך יותר נכון, מה המציאות, עם מה אתה נלחם, עם מה הדור הזה נלחם, זה הרבה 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 יותר מדוד וגוליית. דוד וגוליית זה עוד משהו כאילו שיכול לקרות את הנס הזה שהוא יזרוק ככה ויהרוג אותו. לא בסיפור שלנו. בסיפור שלנו לא יכול לקרות את הנס הזה. הסיפור שלנו הוא שולט שליטה מוחלטת ואין לך שום דרך לצאת ממנו. כלום. זהו, מה שלמדנו ברמח"ל. הוא מתגבר עכשיו, והשם יתברך נותן לו להתגבר עד חורבן העולם ולא עד בכלל. ושום זכות שלך לא תציל אותך ממנו, ושום מצוות שלך ולא ההתבודדות שלך לא יצילו אותך ממנו. אתה חייב לסבול את החושך הזה, כי הוא זה שיקדם לגאולה, והוא זה שקורא לנו מול העיניים.
ולא לחינם. רבי אברהם כותב לך, הוא נראה לך כאילו הוא צוחק איתך, רבי אברהם אומר לך, תקשיב, רבנו אמר את זה, ואני מודיע לך, הוא לא אמר את זה בגוזמה. רבנו לא אמר בגוזמה שאם אתה נוטל ידיים לסעודה, אתה חידוש כמו הבעל שם טוב. אני אומר לך, רבנו לא אמר את זה בגוזמה, אתה מבין מה אני מדבר איתך? לא, זה בטח לדורות הבאים, זה לא עכשיו, זה לא יכול להיות, זה לא זה, חוכמות. אתה לא מבין באיזה מציאות אתה חי. אם היה מישהו שהיה חי איתנו, אני יודע מה, מלפני 150 שנה, והוא היה רואה איפה אתה חי, הוא היה רק רואה את זה. הוא היה רואה מה קורה פה מסביב, הוא לא היה מבין בכלל איך יש יהודי של, עזוב, שנוטל ידיים, שבכלל יש לו הווה אמינה שיש בורא לעולם. איך יש לך בכלל הווה אמינה כזאת? מאיפה אתה בא בכלל? אתה יודע, בגיל 15, עם כל הכפירות שבאתי מהם, ואיפה שגדלתי, פעם ראשונה פגשתי מישהי שחזרה בתשובה, אז הייתה אחות של אשר סוויסה, מה שמכונה סקאזי. אז... שאנחנו מבינים. אפשר להתחיל את השיעור. לא הבנתי, הוא אומר אשר סוויסה, כאילו כולם מכירים. איך לא צדיקים? מבת ים. לא, איזה בת ים. אני בטוח זה מישהו משדה צופים. לא, הייתי בירושלים, תיכון לאומנויות, גדלנו ביחד. אבל... לא, ירושלמי, גדל בעיר גנים, גדל בשכונה של ירושלים. בקיצור, אז הוא לקח אותי לאחותו, חזרה בתשובה, ברסלבי, ובעלה היה בחוט של חסד, עוד שהיה בניקנור, לפני שהם הגיעו למאה שערים. אז היא אמרה איזה משהו כאילו נגד האבולוציה, אני לא זוכר מה היא אמרה. אני באותו רגע הייתי בהלם. לא האמנתי שיש מישהו בשנת, אז אני יודע מה, בשנת 2000, בשנת 90 ומשהו, 1990, שיהיה עדיין מישהו בעולם שלא מאמין שהייתה אבולוציה? איך זה יכול להיות? מה, הוא כזה פרימיטיבי, כזה כאילו לא... זה היה כאילו ברור לי, כאילו זה אמת צרופה, ברורה, הייתה אבולוציה, אם לא אתה מדומיין גמור, כאילו מאיפה באת? מאיזה כוכב נחתת? זה העולם שאנחנו חיים בו. אנחנו צריכים להבין, זה העולם שהילדים גדלו לתוכו, ופי כמה וכמה יותר. אנחנו מבחינתם חייזרים מוזרים עם פאות, מדומיינים, גמורים, שמסקפים את עצמם ולא נוסעים לדובאי ולא נהנים מהעולם. אנחנו מדומיינים גמורים, כמו איזה מין טליבנים כאלה, שלא נהנים אף פעם וכל הזמן ממורמרים. ככה זה נראה. איך? זה מה העבודה? העבודה זה שמה שאני רוצה להסביר, זה עיקר הזמרה. עיקר הזמרה זה להבין איפה אתה נמצא, עם איזה כוחות אתה מתמודד, ושזה פלא נפלא מאוד מאוד, נורא, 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 נורא. אם אתה תבין בסוף, אתה תבין הרי בסוף, אז כל הנצח אתה תתפעל מהפליאה הנוראה, איך בכזה התגברות, תוקף חשכת, מה שעובר פה היום, עשית איזה נקודה של יהדות. חטפת איזה נקודה של לימוד, איזה נקודה של התחזקות, משהו. כל משהו כזה, אתה תתפעל ממנו אחרי זה נצח נצחים, איך זה היה? איזה פלא נפלא. מצד שני, אנחנו רואים שזה הרבה אנשים, כאילו, יושבים ישיבות, לומדים, אם מחוברים. אל תתגרה בי עכשיו. אל תתגרה בי, למה אני יכול לדבר דברים שלא למצלמה. היית בא בשיעור שבוע שהמצלמה נגמרה. יפה. לא, אורן הוא בא תשובה תמים, כי זה אחלה. שמה? הוא עדיין לא נכנס לכל הסוגיות האלה. צריך לדעת. איפה שאתה רואה שהקדושה מצליחה מאוד, תדע שזה לא סימן טוב בכלל. זאת אומרת, אם אתה רוצה סימן למשהו קדוש באמת, הוא לא יכול להיות מצליח בעולם. לא מצד השם שלו, לא מצד הכבוד שלו, לא מצד ההצלחה שלו, שהאנשים שלו רק יושבים ולומדים ומתחזקים ומתעלים. כל דבר כזה, שיהיה חשוד בעיניך מאוד, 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 מאוד. אם יש שם כסף, יש שם כבוד, יש שם דברים גבוהים, דיבורים גבוהים וכו',
לא, זה ודאי. אנחנו מצד זה שאמרת. לא, גם זה שיושבים ולומדים כל היום, כמו שאתה אומר, אם יש אנשים כאלה שיושבים ורק מתחזקים ולומדים כל היום, אומר דרשני. מי נותן להם כל כך להצליח? זה שנותן להם כל כך להצליח הוא זה שלא נותן לי כל כך ללמוד. זה אותו אחד. היות ואצלם הלימוד זה על מנת שיתקרא רבי וכל הכוונות האחרות שיש להם בלימוד, אז ממילא אותו אחד שמחשיך את העולם הוא זה שמגביר אותם ללמוד. הוא זה שאמרנו גם, כן? שהסם חיים, שהסם המוות שבתורה. והשם ישמור. איפה יש סם המוות? אתה תראה אנשים יושבים 16 שעות על הלימוד, בלי להתבלבל בכלל. זה סם המוות, מי נותן להם ללמוד? מי נותן להם את הכוח הזה ללמוד 16 שעות? היות וזה סם המוות. הוא שאמרתי לפני שבועיים בלי מצלמות, אני אגיד את זה שוב. עזוב את הסוגיה, כן צבא, לא צבא, כן צבא. אל תלכו לצבא, רק תפסיקו ללמוד. הלימוד שלכם סם המוות. לא אומר, היה עדיף שלא תפסיקו ללמוד, היה עדיף שתתקרבו לרבנו, אבל זה אתם הרי לא תעשו. אז עדיף שתפסיקו בינתיים ללמוד. אז ממילא, אם אתם כאלה בטלנים, לפחות תלכו לצבא. אבל אל תבואו בטענה, בגלל שאנחנו לא לומדים תורה, אנחנו לא הולכים לצבא. חבר'ה, זו הטענה הכי מגוחכת בעולם. תפסיקו ללמוד תורה, בזה אתם לא מצילים, אתם מחריבים את העולם. תפסיקו ללמוד תורה, קודם כל, הנה, כמו שרבנו היה בספינה, רבנו היה בספינה, והייתה שם איזה אחת עם איזה שם מיוחס, והספינה חשבה לטבוע, והיה, מה זה שערה, כולם, זהו, היו בטוחים שהם הולכים, הם מתים, כולם היו בטוחים למות. וכולם צעקו צעקות, ורבנו יושב בצד, שום דבר, לא מתרגש, לא שום דבר. והיא באה וצועקת עליו. אמרת לו, מה? אתה נכד של בעל שם טוב, תצעק, תעשה משהו. אמר לה, תקשיבי, אם את תפסיקי לצעוק, יש סיכוי שננצל. ויותר מזה, אם כולם ישתקו כמוך, הכי סיכוי שננצל. וככה היה. הם כולם השתתקו וניצלו. אבל לא היהודים. יהודים? מה זה יהודי? היא הייתה בנשקית, היא הייתה איזה בת של איזה גדול. לכן היה לה את העזות גם לדבר ככה אל רבינו. רבינו אמר לה, תסתמו את הפה, תראו איך אנחנו נושאים. תפסיקו לצעוק, תפסיקו להשתולל. לא מובן כל כך. לא, את מה שרבנו עשה בספינה אנחנו לא יכולים להבין. אבל כאין זה, אני אומר כאין זה, חבר'ה, סגרו את הספרים לטובתכם קודם כל, ואחרי זה גם לטובת כל העולם. רגע, זה גם אבל אני ככה. יודע שהלימוד שהיו לו מסתם המוות תמיד. עד שאתם לא מתקרבים לרבינו. עד שאתם לא מתקרבים לרבינו. איך רבי נתן מה אמר? מה רבי נתן אמר? את הספר שלי לא כתבתי אך ורק לאותו אחד שזוכר כל הזמן שהוא יהיה מונח עם הרגליים אל הדלת. עכשיו, אחד אחר, שלא יפתח את הספר שלי, רבי נתן אומר. לא, למה? כי זה יזיק לו, זה רק יבלבל אותו, זה רק ירחיק אותו, זה רק ישגע אותו. אם הראש שלך לא נמצא שם, אל תפתח את הספר שלי. באותה מידה אני אומר להם, אם זה הראש שלכם לא שם, אל תפתחו גם את הגמרא שלכם, אל תפתחו גם את השולחן ערוך. זה לא אנציקלופדיה, זה לא ויקיפדיה של גמרא ושולחן ערוך. אם אתה לא חי עם האמיתות האלו שאנחנו פה, שאתה צריך להתברר ולהזדכך, ואתה חושב שאתה יכול ביום ללמוד תורה ובלילה להיות דוקטור ג'קיל ומיסטר רייד, כי אתה, הראש שלך לא מונח בכלל בקופסה, אין לך בכלל, אתה לא מבין מי נגד מי פה בכלל. אז אתה יושב, לומד תורה בכולל או בישיבה, אבל אתה לא מבין פה בכלל מה קורה פה בכלל. אתה בטוח שאין שום בעיה, זה התורה, זה בשביל לגדל אותי, לגדל את הקריירה שלי, את הכבוד שלי, את הפרנסה שלי, את השידוכים שלי, את השידוכים של הילדים שלי. בשביל זה באה התורה? בשביל זה באה הקדושה? בשביל זה באה זה? הם לא מונחים בכלל, הם לא מונחים. הם כל כך לא מונחים, כאילו זה הלימוד זכות הכי גדול עליהם. כאילו זה שהתורה שמה מוות בשבילם, זה לימוד זכות גדול מאוד בשבילם, כי באמת הם מאמינים בתמימות בתורה, שהתורה כן, היא התורה, היא וכו'. התורה, המצוות, מה זאת אומרת? אבל זה לא, אבל חבר'ה, גם משה רבנו הזהיר, ושמתם, תיזהרו, יש בתורה שמה מוות. ורבנו מזהיר את זה כל ליקוטי מוהר"ן, והזוהר מזהיר את זה כל הזוהר. אבל אנחנו לא קוראים ליקוטי מוהר"ן וזוהר, אז מה אתם רוצים? אז אתם נשארתם בסם המוות. אז אני לא אומר עכשיו, ודאי שיש צדיקים בכל מקום, עם ישראל קדושים, יש יהודים צדיקים בכל מקום. אני מדבר איתך על הכלל.
על הכלל רבי אלומה צריך להחזיק תורה לדבוש, להחזיק את החזיק, להחזקה ופתור. הוא לא אמר שהם לומדים 10 שעות. אז האדמו"רים לא החזיקו את האברכים 10 שעות, כי לא היה דבר כזה אברכים. לא היה מושג כזה של אברכים עד לפני 70 שנה. אנשים בכל מקום באירופה ובכל מקום בכדור הארץ, מיום בוא האדם על הארץ, מיום חטא אדם הראשון ועד היום, אנשים התפרנסו. תנאים התפרנסו, אמוראים התפרנסו, רבנו התפרנס, כולם התפרנסו. לא היה מושג כזה בעולם, חוץ ממה שהגמרא אומרת על 10 בטלנים או דברים כאלו. מאיפה נהייתה חברה שכל כולה, אין דבר כזה, לא היה דבר כזה בעולם. יששכר וזבולון. איך? יששכר וזבולון בסדר, אז היו יחידים שהיו יששכרים. כן. היו יחידים שהיו יששכרים, והיו הרבה זבולונים שמחזיקים אותם, אבל לא להפך. באיזה עולם זה, הרי אנחנו בתוך העולם של החילוף. אנחנו בתוך העולם שהבן שפחה הוא הדומיננטי פה. איך זה ייתכן שבעולם הזה כל הדור יהיו אברכים? מאיזה מציאות באת? מאיזה... אבל אורן, לא רואים שכאילו רבנו כן מדריך אותנו כמה שפחות נגיד רבי נתן נגיד הקפיד קצת על רבי אפרים ועל רבי יצחק שמה, קרא להם אנשי שוק. מה אתה רוצה להגיד? אמרתי לך, אני לא רוצה לשלוח את עצמנו לעבוד ולהיות בעולם הזה. קשה גם לעבוד ולהיות בעולם הזה. אני אומר, אם אתה לא בקדושה הראויה, אל תפתח את הספר. ואם אתה רוצה את הקדושה הראויה, תפתח ותלמד כמה שאתה יכול. עכשיו, אם אתה לא יכול, כי בדרך כלל מי שרוצה את השם, מי שרוצה את הקדושה, אז יהיה לו מנגד. הוא לא יוכל ללמוד בקלות 16 שעות ביום. לא כמו ההוא שלומד 16 שעות ביום. יהיה לו מנגדים גדולים מאוד מאוד מאוד. כן? לימוד תורה שלי זה סעיף שולחן. אוקיי, לא משנה. כל אחד, ויכול להיות שהסעיף שולחן ערוך שלך שווה 100 שעות של ההוא. כן? אני רק, מה רציתי להגיד? שרבנו לא רוצה העניין הוא הכיוון. באיזה כיוון אתה הולך? אתה הולך בכיוון להשם, אתה הולך בכיוון להתברר, להזדכך, לחזור בתשובה, או שאתה הולך בדרך לעשות קריירה, לעשות שם, לעשות כסף, לעשות, לא יודע מה, להחכים. הרי ביאליק המשיך גם כשהוא עזב את הישיבה, עם סיגריה בשבת. יש תענוג יותר גדול מזה, ללמוד גמרא עם סיגריה. אז באותה בחינה, כן? כמו שביאליק יכול להגיד את זה, גם הם יכולים להגיד את זה. הגיעה שאלה לאדמו"ר מאמשינוב, על יהודי בישיבת חברון, בחור בישיבת חברון, ששאל שהעילוי של הישיבה זה החברותא שלו. אממה, הוא לא מניח תפילין. האם מותר ללמוד איתו או לא? אבל הוא העילוי של הישיבה. עכשיו מצד אחד, כאילו, אם אתה רוצה מוחין חריפים, הוא המוחין הכי חריפים בישיבה, אבל הוא לא מניח תפילין. מה אתה אומר? זה לא, אצלם זה לא תרתי דסתרי, זה מה שאני מסביר, זה לא תרתי דסתרי. היות ואף אחד לא חינך אותם שתורה זה לא חוכמת יוון. איך חכמי יוון אמרו להם, אתם מדברים על אידאות ועל דברים כאלה גבוהים, אתם מדברים על אהבה ודברים נוראים כאלה בשמיים, אבל תראו איך אתם מונחים, הם היו כולם משכב זכור, האנשים הכי מתואבים בעולם, כן? האנשים הכי מתואבים בעולם. אז מה הם אמרו? מה הם ענו? זאת אומרת, תגיד לי, כשאני לומד אלגברה, אז זה אומר שאני צריך להיות מרובע או משולש? לא, מותר ללמוד אלגברה, וזה אותו דבר, אני יכול לדבר על גבוהה גבוהה ולהיות בהמה. וזה ככה להבדיל, התפיסה, זה התומעה שתימו את כל השמנים. זה התומעה של יוון. שהחוכמה היא חוכמה לעצמה, היא לא חוכמה, ראשית חוכמה יראת השם. היא לא חוכמה של ללכת לשדה לבכות. רגע, האידיאלי, לקום בלילה, 3 לפנות בוקר, האידיאלי זה לרצות את השם, ולהתחיל את האידיאלי זה לשים רב לוי יצחק בנדר מדבר. עזוב אותי רב לוי יצחק, אני אומר לך, באדם שישן כל היום, שלא ילמד רגע תורה, רק שיהיה מונח אצלו בראש, מה העיקר פה בחיים? העיקר פה בחיים זה השם יתברך. אני צריך להיות בקשר עם השם יתברך, אני צריך להאמין בו, אני צריך לאהוב אותו, אני צריך לדבר איתו, אני צריך להתקשר איתו. גם אם אני החילוני, עם הכי הרבה עגילים והכי הרבה קעקועים, ואני עושה את זה, אני הרבה יותר קרוב להשם יתברך מזה שלומד 16 שעות ביום, ואחרי זה כשהוא חולם על השם יתברך, ובא לחברותא שלו, ואומר לו איך יכול להיות שחלמתי על השם יתברך, הרי אני בחיים לא חושב עליו.
אז איך יכול להיות שחלמתי עליו? איי, איי, איי. כל מה שאני אומר זה עדיין בעדינות, תדעו לכם. אני עדיין נזהר בדבריי. לפי מה שאתה אומר, רבי לוי יצחק בנדר, השאיפה צריכה להיות לקום לחצות הלילה, השאיפה צריכה להיות להתבודד. ברור, מי אמר שלא? זאת השאיפה. אבל אני נראה לך, בן אדם כמוני יכול לקום כל בוקר. אבל מי ביקש ממך? זה השאיפה שצריכה